של אמת המסביעים את הלב. שלום וברכה, ערב שבת קודש, פרשת מטות, דיבורים של אמת, הערות לנשמה מתוך כתבי השפת אמת. פרשת השבוע, פרשת מטות, עוסקת בתחילתה בעניין הנדרים והשבועות. כך אומרת התורה, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני, איש כי דור נדר לאדוני או ישבע שבועה, לאסור איסר על נפשו לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. כלומר, ישנה חובה לאדם לקיים את מה שהוא הוציא מפיו, בין אם זה בנדר ובין אם זה בשבועה. בפשטות עולה מן הפסוקים שכל אדם רשאי לנדור או להישבע, אלא שעליו לקיים זאת. אולם, במדרש רבה כאן למדו מהפסוק בירמיה ונשבעת חי השם באמת במשפט ובצדקה, שלא כל אחד יכול להישבע, אלא רק מי שיש בו את המידות האלה, שהוא באמת במשפט ובאמת בצדקה, רק הוא יכול להישבע. הוא מסביר השפת אמת, שלכן אמר בתחילת הפסוק וידבר משה אל ראשי המטות, שרק לראשי המטות, כלומר רק לאנשים צדיקים, מותר להישבע. אולם, יש להבין מדוע השבועה מוגבלת רק לצדיקים? למה אדם רגיל לא יכול להישבע? העיקר בסופו של דבר זה שהוא יקיים. יותר מכך יש להבין מדוע בכלל התורה פותחת את האופציה הזאת של שבועות ונדרים, לתת לאדם את היכולת ליצור איסורים על עצמו בעזרת אותן שבועות ונדרים. מכאורה מספיק לנו באותן תרי"ג מצוות שיש לנו, למה לתת לאדם את האפשרות הזאת בכלל להישבע או לנדור, אני אעשה ככה, אני לא אעשה ככה, אני אוכל את זה, אני לא אוכל את זה, אני אבוא לפה, אני אלך לשם. מספיק כבר לכאורה הציוויים של התורה. בכדי לבאר את העניין של השבועות והנדרים, מביא השפת אמת קודם גמרא במסכת נדרים, שאומרת כך, אמר רב גידל אמר רב, מניין שנשבעין לקיים את המצווה, כלומר שהמניין שאפשר להישבע שבועה, שאדם נשבע לקיים איזושהי מצווה, למרות שהוא כבר מושבע בה, שנאמר נשבעתי ואקיים, אני שמור משפטי צדקך. ומוסיפה הגמרא שם, הקא משמע לן, זה בא להשמיע לנו, דשר אלי לאיניש, לזירוז עיניו, שמותר לאדם בעצם לזרז את נפשו. פשטות הגמרא כאמור, היא שמתוך התפריט הרחב של נדרים ושבועות, יש אופציה אחת, יש דבר אחד שנקרא לנדור נדר, או להישבע שבוע לקיים מצווה, וגם האופציה הזאת היא מותרת. אבל השפת אמת אומר כאן יסוד עצום וגדול, אומר השפת אמת, כי הנה באמת עיקר מצוות נדר ושבועה, ועל פי מאמרם זה מניין שנשבעים לקיים את המצוות. כלומר, כל הסיבה שהמציאו בכלל נדרים ושבועות, זה בגלל הדבר הזה של נשבעים לקיים את המצווה. ומסביר השפת אמת מה הרעיון? שעל ידי השבועה והנדר שאדם מקבל על עצמו לעשות המצווה, קבלה זו נותנת לו כוח לגמור המעשה. כלומר, הסיבה שבכלל המציאו את כל העולם הנדרים והשבועות, הוא לא בשביל המצב שאדם אומר, אני נשבע שאני אוכל ספגטי היום בערב, או אני נודר שאתמול לא הייתי בתחנת אוטובוס. לא בשביל זה המציאו את הנדרים והשבועות. המטרה שלשמה המציאו את הנדרים והשבועות, הוא בכדי לעזור לנו להתמודד עם קשיים שיש לנו בקיום המצוות. השבועה והנדר שאנחנו נודרים לקיים את המצוות, נותנת לנו כוח לקיים את אותן מצוות שקשה לנו איתן. אבל עדיין צריך להבין את המנגנון הפסיכולוגי, מדוע בעצם אותם נדרים ואותם שבועות שאנחנו נשבעים לקיים את המצוות, עוזרות לנו לקיים את המצוות. הרי בלאו הכי כבר המצוות הן מצוות עוד לפני שנשבענו עליהן. אז מדוע השבועה עליהן, מדוע הנדר עליהן, שאדם נודר שאני אלמד תורה, אדם נודר שהוא יקום אחר התפילה, אדם נשבע שהוא בפסח יאכל מצה, מדוע הדברים הללו עוזרים לו לקיים את המצוות בצורה טובה יותר? נדמה שניתן לתת לכך שני הסברים. הסבר ראשון הוא שהנדר הוא בא מהאדם. לאחר שהאדם נדר או נשבע לקיים איזו מצווה או איזו הנהגה טובה, הוא מרגיש שקיום המצווה הוא לא דבר חיצוני שנכפה עליו, אלא מחויבות עצמית שלו. והמודעות הזאת לכך שיש כאן דבר שהוא קיבל על עצמו והרצון שלו לקיים את מה שהוא רוצה, גורמת לכך שההתמודדות שלו עם הקשיים שיש באותה מצווה יהיו קלים יותר. אדם בעצם אחת הנטיות הפסיכולוגיות שלו היא לא לשבור את המילה שלו, לעמוד מאחורי ההתחייבות שלו.
בעצם מה שאומר כאן השפת אמת, אנחנו רותמים את הכוח הזה של האדם, שאומר, אני אמרתי אז אני אעשה, ולרתום את הדבר הזה לטובת קיום מצוות טוב יותר, מלא יותר. ההסבר השני, הוא העמוק יותר אני חושב, הוא על פי החלוקה שישנה בחסידות לכוחות האדם וכוחות המציאות לשלושה. מחשבה, דיבור ומעשה. מחשבה היא הדבר המופשט ביותר שעוד לא הופיע בעולם. מעשה הוא הדבר הריאלי ביותר, הנוכח ביותר, הגשמי ביותר. וביניהם ישנה דרגת ביניים שהיא הדיבור. שמצד אחד יוצאת מבפנים, יוצאת מהנשמה. ומצד שני היא מופיעה קצת במציאות. באיזה מין דבר קצת גשמי וקצת רוחני שהוא מצד אחד שומעים אותו והוא לא נשאר במעמקי הלב והנפש, אבל מצד שני הוא מאוד מאוד עברירי. אם כך יש לנו שלוש דרגות, מחשבה שהיא העמוקה ביותר והמופשטת ביותר, הדיבור שהוא דרגת ביניים, והמעשה שהוא הדבר הריאלי ביותר, הגשמי ביותר. לאור חלוקה זו, ניתן להציע שהדיבור אודות המחשבות הטובות שיש לאדם, מהווה כאין שלב ביניים בין המחשבות לבין המעשים, ועל ידי יצירת אותו שלב ביניים קל יותר לממש את המחשבות ואת הרצונות. לא רק מבחינה פסיכולוגית כמו שהסברנו קודם, אלא גם מהותית, קל יותר לבצע את מה שדובר עליו מאשר את מה שלא דובר עליו. הדיבור במובן מסוים הופך את המחשבות לחצי מציאות, ואז קל יותר להגשים אותה ולהפוך אותה למציאות שלמה. זאת אומרת, אם יש לאדם איזושהי מחשבה טובה והוא מדבר אותה, אז הוא קצת מגשים אותה, אז הוא קצת מופיע אותה, אז הוא קצת מנחיח אותה במציאות, ואז לעבור לשלב הבא של לעשות את זה בפועל ממש, במעשה, הופך להיות יותר קל. שפת אמת ממשיך ואומר שזה גם עומק מאמר חז"ל, שהובא ברש"י בפרשת בלק על כך שכוחן של ישראל בפה. מה זה הכוונה כוחן של ישראל בפה? בפשטות בוודאי הכוונה כוחן של ישראל בפה שיש להם כוח להתפלל. שפת אמת אומר כאן רעיון קצת שונה. הכוחן של ישראל בפה הוא לדבר את השאיפות ואת הרצונות שלנו. לנדור אותם, להישבע אותם, בכך לתת להם יותר ממשות ויותר אפשרות לקרות בפועל. זאת אומר השפת אמת גם הסיבה שאנחנו קוראים או אומרים קריאת שמע פעמיים בכל יום, מקבלים עלינו עול מלכות שמיים, במובן מסוים אנחנו מקבלים על עצמנו איזושהי שבועה עצמית שתעזור לנו לקיים בצורה מלאה יותר את כל התכנים המלאים של חיי מלכות שמיים. ובלשונו של השפת אמת, הוא באמת שבועה שאדם מקבל עליו בכל יום לקיים מצוות הבורא יתברך. הוא מחדש השבועה שמושבעים ועומדים עליו מהר סיני. נכון, הייתה גם שבועה בהר סיני, שבועת נעשה ונשמע, אנחנו כבר מושבעים ועומדים משם, אבל אנחנו רוצים להוסיף על זה עוד התחייבות אישית שלנו, ולכן אנחנו מקבלים על עצמנו בכל יום קריאת שמע, מעין התחייבות כזאת שלוקחת את המחשבות שלנו, את ה... ואהבת את השם אלוקיך שיש לנו בלב, ואומרת אותו. ואחרי שאומרים אותו, כמו שאמרנו, אז קל יותר גם לעשות את זה ולחיות לפי זה בפועל. הוא מסיים השפת אמת ואומר, וקבלה זו בכוחה להטות כל נפש האדם לבורא יתברך. כלומר, יש כוח לאותו דיבור להשפיע. ולכן גם נקראו ראשי בני ישראל בפרשה הזו, בשם המאוד מאוד ייחודי הזה, ראשי המטות. מטות מלשון הטיה, שיש בדיבור שלהם, ובדיבור של כל אחד ואחד מאיתנו את היכולת להטות את ליבו, את ליבנו, להבינו שבשמיים. אז אם יש לך איזו מחשבה טובה, או איזה הרהור טוב שחולף בראש אפילו לרגע אחד, אל תשמור אותו בבטן, אל תיתן לו לחלוף. תוציא אותו החוצה, תדבר אותו לעצמך או לאחרים, ותראה ממש בפועל איך אתה עוזר לעצמך לממש אותו בפועל, איך אתה גורם לדברים לקרות. שיהיה לנו בעזרת השם שבת שלום וברך, ונזכה בעזרת השם להרבה נדרי ושבועות מצווה שיעזרו לנו, נשבעתי ואקיימה, לשמור משפטי צדקך. שבת שלום וברך.